והחיידקים יצאו למסע השנתי שלהם ופוקדים כמעט כל בית בישראל. הם לא בוחלים באמצעים ותוקפים ילדים ומבוגרים כאחד. לצידי באולפן, דוקטור רוני טורטמן, רופא משפחה, שלום לך. שלום וברכה. אז כמו שהתחלנו קצת לדבר לא בשידור, יש הרבה מאוד אנשים, בעיקר הורים, שמתנגדים לחסן את הילדים שלהם בכל מיני חיסונים אחרים, ובעיקר מחלת חצבת, וזה דבר שגורם להתפרצויות של מחלות שכבר מזמן יצאו מהלקסיקון הישראלי. מה יש לך להגיד על כך? יש לי להגיד על זה שאנחנו חשופים אכן לתופעה הזאת של אנשים שמחליטים לא להתחסן, לא לחסן את הילדים שלהם. יש קבוצות שונות שדוגלים בכל מיני הסברים למה הם לא עושים את זה. הסיבה העיקרית לירידה בהתחסנות או בחיסונים זה בגלל גודש האינפורמציה שהיום אנחנו רואים באינטרנט, ואפשר להגיד את זה שהקושי שיש לאנשים להתמודד עם המידע, וכאשר אנחנו קוראים בצורה לא מבוקרת את מה שאנחנו רואים באינטרנט, אנחנו עלולים להגיע למסקנות לא נכונות. ואחת המסקנות היא שההורים בוחרים לא לחסן את הילדים שלהם וגם את עצמם, בגלל אינפורמציה לא מבוקרת ובחלקה גם לא נכונה. אחד האינפורמציות הכל כך לא נכונה הייתה שהיה את אותו פרסום שהחיסון נגד החצבת או מפתח אוטיזם, והיה הרבה מאוד פרסום על זה, עד שהסתבר לפני כמה שנים שאותו חוקר שפרסם את זה, הוא שיקר בצורה מודעת, והוא נלקח ממנו הרישיון, והוא אנש כמו שצריך, בגלל שהוא בעצם גרם לנזק מאוד מאוד גדול, בגלל כל מיני אינטרסים אפלים. אפשר לקרוא גם על זה באינטרנט. בהמשך למה שאמרת דוקטור רוני, לגבי העניין הזה, אני מבין שגם יש סכנה לאותם אנשים שכן מתחסנים ויכולים כן להיחשף לאותם מחלות שכבר הספקנו לשכוח מהן. איך זה בדיוק עובד? לא, הפוך. אנשים שמתחסנים חשופים הרבה פחות למחלות. החיסון הוא לא איזושהי הבטחה של 100%. החיסון גורם לכך שהגוף שלנו מפתח התחסנות כנגד אותה מחלה קשה שאנחנו רוצים למנוע. ולכן, ברגע שמישהו מתחסן, הסיכון שלו לחלות יורד מאוד מאוד מאוד, הוא אף פעם לא 100%, אבל הוא יורד מאוד מאוד מאוד. באותו המשך, בהמשך למה שאמרת, גם לחיסון נגד שפעת, יש הרבה מאוד אנשים שעדיין מתנגדים לחיסון של שפעת או דלקת ריאות, טוענים שזה פוגע להם במערכת החיסונית, טוענים שזה מחליש אותם, טוענים שהם מתחלים דווקא בגלל, בעקבות אותו חיסון, שפעת, דלקת ריאות וכו'. גם זאת טעות שאני אפשר להבין אותה, אבל אנחנו צריכים להבין שכאשר מישהו עושה חיסון, לוקח זמן עד שהמערכת החיסונית שלו מפתחת את אותו היכולת ההתחסנות. אני רוצה להשוות את זה לצבא. אנחנו חיים במדינה שאחד הדברים הכל כך מוצלחים שלה זה הצבא. אבל אם אנחנו מסתכלים איך הצבא פועל, שפורס את המוצבים השונים שלהם ומועבה אותם, זאת המערכת החיסונית שלנו. כאשר הצבא פיתח, או המערכת הביטחון פיתחה את המענה לטילים, זה לקח קצת זמן, והייתה צריכה להכיר את הטילים, את המאפיינים של הטילים, ללמוד אותם. אותו דבר קורה עם המערכת החיסונית. ברגע שהגוף נחשף למאפיינים האנטיגנים, למאפיינים של הנגיף, הוא יכול לפתח כנגדו התחסנות. אבל זה לוקח זמן, זה לוקח לפעמים כמה שבועות. ואחד הטעויות שאנשים חווים זה שהם אומרים, הנה עשיתי חיסון וחליתי, כעבור שבוע חליתי. ההסבר הוא שהם חלו לא בגלל החיסון, אלא למרות החיסון. בגלל שבזמן בין קבלת החיסון עד להתפתחות של ההתחסנות של המערכת החיסונית, הוא כבר בעצם נחשף עוד לפני כן לנגיף אחר או לחיידק אחר, והוא בעצם חלה והחיסון לא יכול למנוע את זה. בעצם מה שאתה אומר, ככל שאנחנו מתחסנים קודם, אנחנו בעצם מכינים את הגוף שלנו ללמוד למערכה הבאה ולחיידקים שאמורים לתקוף אותנו. כמובן, ככל שאנחנו נקדים להתחסן, אותו דבר לגבי שפעת, מדינת ישראל מתחילה לחסן כנגד השפעת באוקטובר, למרות ש
הנגיף עצמו, או בעצם השפעת, מתחילה להגיע לארץ עכשיו. אנחנו רואים את זה בדיווחים, שעכשיו זה יש את העלייה. זאת אומרת, היה נכון להתחיל להתחסן לפני כן, אבל לא לטעות. השיא השפעת עוד לפנינו, ולכן עדיין מאוד מומלץ לכל מי שיכול ללכת להתחסן, וכל מי שעוד לא התחסן, ללכת למרפאות של קופת חולים ולהתחסן, כי לא מאוחר. לסיכום ובקצרה, אם תוכל לספר לי לגבי איך אנחנו יכולים לעבור, המלצות קצרות, איך אפשר לעבור את החורף הזה, עדיין, למרות השפעת, דלקות הריאות ואסתמה וכל המחלות שנלוות, בכל זאת לעבור אותו בשלום. קודם כל להתחסן. שניים, כאשר מישהו חולה, להישאר בבית. כאשר יש ילד חולה, להישאר בבית ולא ללכת, לא לשלוח אותו למטפלת. ילד שהיה עם חום, לא הולך למחרת למסגרת. ילד שעם חום, לא הולך למחרת לבית ספר. גם אנחנו, עם כל זה שיש לנו מוטיבציה ללכת לעבודה ויש לנו מוסר עבודה גדול, אבל כשאנחנו חולים, להישאר בבית. מה אנחנו יכולים לעשות ושלמנה? אם אנחנו נתקלים במישהו, אנחנו פוגשים מישהו שאנחנו יודעים שהוא באמצע מחלה, אז לשמור מרחק, לא לשתות מאותה כוס, לא לחלוק איתו מגבת, לא לחלוק איתו דברים כאלה. היגיינה, לשטוף ידיים. היגיינה, לקחת בחשבון שכאשר אנחנו לוחצים יד למישהו עם כל הנימוס, אבל אם הוא ישתעל לתוך היד שלו, אז זאת הדרך שבה הוא מעביר אלינו את הנגיף. ואז אנחנו יכולים בעצמנו לחלות. אז לשמור על ניקיון, על היגיינה, להתרחק מאנשים חולים בעיקר, להשתדל בכל אופן, ולשמור על מערכת החיסונית, וכמובן ולהתחסן. לרוץ ולהתחסן. דוקטור רוני טרטמן, אני רוצה להודות טורטן. לך ש... טורטן היה ראש העיר בעבר. דוקטור טורטן היקר, אני רוצה לאחל לך שתהיה לך שבת שלום, ושיהיה לנו חורף שקט ובריא. אמן. תודה רבה לך, דוקטור. שבת שלום. שבת שלום.